ברוכים הבאים לתוכנית המטפלים בשידור חי. כאן סיוון סניור, אני עוזרת למטפלים ברפואה משלימה להכפיל את ההכנסות שלהם בעזרת דרך מענה לשווק את עצמם. בעוד 10 דקות אנחנו נדבר על איך התמודדנו בסיטואציה שמתקשר אליך בן אדם, הוא אומר לך שכבר היה אצל מלא מאמנים, ואתה עכשיו רוצה לגרום לו להבין שבכל זאת הוא יכול להתקדם עם התהליך שלך, וגם אתה מאמן. אז נמצא איתנו באולפן עדי פרבר. היי סיוון, שלום. נעים מאוד עדי, אתה מאמן בגישת... Different is the new better. Yes. אני מוכן לך לשמוע את הטיפ שלך. Different is the new better, אז באמת אחת מהקבוצות של אנשים שמרגישים different הם אומנים. נכון. נכון? אז תן איזשהו סיפור שהיה לך מקרה שמראה את השונות הזאת, ועמה הם מתמודדים באמת אומנים. אני מאוד אשמח. איזה קשיים. קודם כל נדבר רגע על אומנים ככה באופן כללי, למה בעצם מרגישים different, למה בעצם מגיעים אליי לאימון. כן. קודם כל, את מכירה אומנים. קודם כל, הטיפוס הוא טיפוס אחר, את יודעת, יש להם ראש כזה שחושב out of the box מה שנקרא. אוקיי. עכשיו, זה מתבטא גם בדברים טכניים, בסדר יום שלנו שונה. זאת אומרת שאנחנו רגילים ללכת לעבודה, להתעורר ב7, להגיע לעבודה מ9 to 5, הם לפעמים שחקנים, תקחי לדוגמה, עובדים בלילה, והיום שלנו פנוי. זאת אומרת, יש גם דברים טכניים שמשפיעים על זה. כן. שזה ממש התנהלות לגמרי, ואז תשאל את עצמך מה אני עושה במהלך היום, כשאני פנוי גם פה. כמובן שזה גם מתבטא בדברים רגשיים, בוא ניקח לדוגמה עניין של קבלת ביקורת, איך אנחנו מקבלים ביקורת, אכזבות למשל, אתה יודעת, אני חווה את זה כמאמן, את חווה את זה כיועצת שיווקית, אומנים חווים את אותו דבר אבל בפומבי, וזה כבר דורש בעצם עבודה שהיא הרבה יותר ככה צריך לעבוד עליה. אוקיי. אני אספר לך על המאמן שלי, למתאמן? כן, סיפור מקרה על באמת מישהו שהוא אמן, ועם איזה קושי הוא הגיע, למה זה ספציפי ככה לתחום שלו, ואיך פתרתם את זה, באמת מה יהיו התוצאות. מצוין. אז אני אספר לך על מתאמן שהוא מוזיקאי. אוקיי. הוא בעצם הגיע אליי דרך מתאמנת אחרת, ממדיה שונה באומנות, וכשהוא הגיע אליי, הוא כבר דיבר איתי על פרישה מהמקצוע. הוא כבר היה לגמרי מיואש. לחלוטין. למה? תראי, הוא כל הזמן הסביר לעצמו שהוא לא מצליח. אני נוטה לדבר עם המתאמנים שלי בשפה שלהם, אז אני כל הזמן אמרתי לו, המוזיקה שמתנגנת לך בראש, ואני לא מצליח, יודעת, ממש מוזיקה כזאת שנלווה אותו. ממש ככה, והוא כבר דיבר איתי במפגש הראשון הולך לחפש הכוונה מקצועית. אז רגע, למה הוא רוצה לפרוש? כי הוא לא אהב יותר מוזיקה, כי הוא לא הכניס כסף. כאילו, הוא לא חי, בקיצור. היה לו מאוד קשה להתפרנס. הוא חש תסכול מאוד מאוד גדול. עכשיו תקחי את שני הפרמטרים האלה שאני מספר לך, תכניסי אותם לתוך זוגיות, עם אישה וילד ככה די צעיר. המון לחץ. המון לחץ. הוא לא שאשתו לא מבינה אותו, שמתחילים עליו מחבושים ככה מכל הסביבה הקרובה, הוא היה ממש קצת ייאוש. הגיע אליי לתהליך, בוא נגיד שהיום הבחור גילה את עצמו מחדש כמוזיקאי. אוקיי. לגמרי. רגע, בסופו של דבר, הוא רצה לפרוש כי הוא לא התפרנס. נכון. היום הוא עובד במה שהוא אוהב. נכון? את מכירה את עולם האימון. בעצם אנשים לפעמים מגיעים לתהליך בסיבה מסוימת, אבל על הדרך הם חווים בעצם את התהליך היותר עמוק, את הרצונות האמיתיים שלהם. הוא היום מתפרנס מציפור הנפש שלו, הדבר הכי חשוב לו, הוא גם יפתחו לו בעצם כל דרכי החשיבה. הוא צריך לראות איך הוא יכול להתפרנס, ואיך הוא יכול לקדם את עצמו, בדרכים שבכלל לא חשב עליהם לפני כן. רק כך סגור, אתה יודע, ואני אומן מיוסר, ואני לא מצליח להתפרנס מהמקצוע. אוקיי, אז זה מביא אותנו לאיזשהו טיפ שאתה רוצה לתת בתחום הזה? שמלא טיפ, ואני אשמח לך. כן, בין אחד שיכול לשרת אומנים שמאזינים לנו עכשיו, אנשים שרוצים להגשים את עצמם מאומנות תראי, אני בעצם מה שאני אומר למתאמנים שלי, שבאים לכל תחומי האומנות ועד מעצבים גרפיים וכדומה, אתם אל תסתכלו על עצמכם כאומנים, ואומנים מיוסרים, כמו שאמרנו, שאנשים אוהבים להוסיף לעצמם ולנכס לעצמם את הטייטל הזה. זה סוג של כסף. זה נורא. אני אומרת, תסתכלו על עצמכם כבעלי עסקים קטנים. את יודעת מה, בשבילם הקטנים בעצם? נכון. חברות ענק, תסתכלו על עצמכם. ואני קם בבוקר, ואני שואל את עצמי מה אני יכול לעשות היום כדי לקדם את עצמי, מה אני יכול לעשות היום כדי לייצר שיתוף פעולה, כדי לגרום לאנשים להיחשף לאומנות שלי, כדי לעשות משהו שהוא דיפרנט, כדי להיות יותר בולט בתחום שלי. אוקיי, אז בעצם השינוי פוקוס שאתה עושה בהם זה אני אומן מיוסר ואז
מן הסתם אני לא מצליח, לבעצם להסתכל על עצמנו כעצמאים לכל דבר, וגם לשאוף להיות שם. בטח. אוקיי, אז בעצם חלק ממה שאני שמעת ממך, שבכלל בסיס האמונה זה אני לא יכול להתפרנס מהאמנות שלי. זה כאילו... זה מאוד מאוד נפוץ. איך קוראים לזה באימון שלך? זה גם פרדיגמה שמגבילה אותם. נכון, נכון. ויש לך איזשהו משהו לספר על סוג אחר של אחרים שמגיעים אליך? אחרות אחרת? יש הרבה אחרים. את יודעת, אנחנו כולנו בסופו של דבר מרגישים אחרת. בהשוואה למי או למה, כן. גם בהשוואה או בנסיבות מסוימות, את יודעת מה, הנה קבוצה מעניינת, ישראלים שחיים בחו"ל. אוקיי, נכון. ואנשים שמרגישים דיפרנט, פתאום באמצע החיים, לפני זה את יודעת, הם חיו חיים, הם לא בהכרח הרגישו אחר. עכשיו הוא זר בארץ זרה. נסיבות השתנו. לגמרי, דברים אובייקטיביים השתנו, והוא מרגיש את תחושת האחרת. רגע, זה נראה שאתה עובד גם חו"ל. נכון, תודה על טכנולוגיה ועל תוכנת הסקאי, ודאי. אני עובד עם ישראלים בחו"ל, הם מרגישים שונה מהרבה סיבות. נכון. מרגישים אחרת כי השפה היא מהווה מחסום, המנטליות יוצרת איזשהו פער, הם מרגישים בודדים לרוב, וגם הרבה פעמים יש מקרים שאנשים רוצים להצליח בחו"ל, הם דווקא מתחילים במקום נמוך, משהו שגורם להרבה תסכולים. מאוד קשה, כאילו רוורס. בדיוק. כמובן שזה חיובי, כי אנחנו משקיעים כדי להגיע גבוה בהמשך, אבל צריך להתמודד עם זה בצורה בריאה. אוקיי, אז יש לך סיפור על מישהו, מישהי שהגיעו לקליניקה, הגיעו לסקייפ עם אישו ככה מחו"ל? כן, אני אספר לך על דווקא אימא שדיברה עם הבן שלה, ככה במשך שבועות, והתחילה מאוד מאוד לדאוג לו, אז היא בעצם קישרה בינינו והפנתה אותו אליי. כן. כן. זאת אומרת, אימא בארץ, איך לא הכי לא תדאג. בעצם אנחנו בשיחת סקייפ הראשונה, גיליתי בן אדם מדהים, מאוד מאוד מצליח, אנחנו כבר שנים חי בניו יורק, לומד, עובד, הבחור הוא גיי, שזה אגב, שאלת על קהלים, זה עוד אחד מהקהלים שאני עובד איתם וקרובים לליבי גם. והבחור הוא גיי, והוא לא הצליח למצוא זוגיות, והדבר הזה כל כך הפריע לו, שהעיב לו על כל ההצלחות ועל כל ההישגים שהיו לו. אז הוא דווקא היה מוצלח, בשארת, זאת אומרת, מבחינתו הוא דווקא נקלט, מה שנקרא, במדינה אחרת. נכון, אבל ברמה של קשר זוגי, היה לו איזשהו מחסום. זאת אומרת, הוא כל הזמן תפס את עצמו כדיפרנט, לא כמו שאני בעצם יוצא לעולם ואומר דיפרנטית, אני מבטר. הוא ככה השתדל בתוך עצמו, הוא פחד לייצר קשרים, הוא הרגיש מאוד חוסר ביטחון, מאוד ככה, עלה לו בישירות רק בגלל השפה וההבדל במנטליות, ממש ככה. ופתאום בן אדם לא הצליח לראות את ההישגים שלו, התמקד רק ב... גם סיפרת לי עוד משהו בשיחה, אני אסביר לך, זה הסיפור הזה ספציפית, כן, אמרת לי שמה שהיה כל כך כואב זה שהוא חשב לסגור את כל העניינים שלו ולחזור לארץ. נכון, כן. וזה... מרגיש בודד, תשמעי. כן. מרגיש בודד. אז לא, זה ממש מצוקה, לסגור את כל ההישגים ו... נכון. אז קודם כל אני אבשר לך ולצופים, את יודעת שקודם כל כולם יהיו רגועים, הבחור היום חי בניו יורק עם בן זוגו האמריקאי, וזה נפלא. שאת יודעת, גם ניקח את זה ברמה מובן, כי יחסים באים והולכים, וזה לא בהכרח הדבר הכי מרגש פה, מה שאותי רגש, זה שהבחור למד להתגבר על החסמים שלו. זאת אומרת, גם עם מערכת יחסים, אני פעם שדיברת וזה היה בפסח והכל בסדר, אבל יש לו היום את היכולות לדעת לצאת, קודם כל להבין שהדיפרנט זה נפלא, מה זה להיות זר במדינה אחרת? זה סקסי, נכון? זה מסקרן, זה תיירים, מה? מבטר, ברור, ברגע שאנחנו רואים את זה, זה בדיוק הנקודה, שאנחנו רואים שהאחר שבתוכנו הוא היתרון, אז אנחנו מביאים את עצמנו לידי קיצור. תלוי איך את ממתגת את האחרת שבתוכך. אני מתגת את ענקית. לא, אני אהבתי את זה. תלוי איך אנחנו ממתגים את האחרת שבתוכך. ודאי. שזה כמובן משליך, על איך אנחנו תופסים את עצמנו, ועל איך אנחנו בעצם יוצאים לפעולה. אוקיי. טוב, אז עדי, תספר לצופים איפה מוצאים אותך. טוב, אני אשמח שתכנסו לאתר הבית שלי, ב-dib.coil, D כמו דרך, I כמו IM, ו-B כמו בחירה, כי בעצם לכולנו יש זכות בחירה לאיך אנחנו נחיה את החיים שלנו. D-I-B-C-O-I-L. נכון. אוקיי. יש לי גם בפייסבוק. וגם בגוגל, וגם ביוטיוב. והאמת היא שאת עדי פרבר תמצאו בכל מקום, כי כשאני רק הכרתי אותו, זה היה כאילו הרבה לינקים למצוא אותו. תודה, סיוון. אז מבחינת הימצאות אין שום בעיה.
ובאמת אתה נתת לי שאלה סופר מאתגרת בקטע השיווקי, אז זו שאלה שעולה להמון מאמנים מטפלים, כל מי שנותן שירות, בכל מיני דברים, בייחוד ענייני נפשות ורגשות. אז באמת השאלה שלך הייתה, מה קורה כשמישהו מתקשר אליי בטלפון, הוא מעוניין באימון, אבל הוא כבר היה אצל מאמנים אחרים בעבר, מה אני יכול להגיד לו שהוא יבין שפה זה אחרת, שכאן אני כן יכול לעזור לו. אז מעבר לזה שיש לך את היתרון העצום ש-different is new better, אז כל מי שמרגיש different בכל מקרה כבר יש לך אליו יותר גישה. אבל ממש חשוב לי להגיד על זה שכשמישהו שואל בעיקרון, השאלה הזאת, הייתי כבר אצל מאמנים אחרים, ואתה חושב שיעזור לי, האמת היא שזו שאלה שאתה צריך לשאול אותם. בעצם כשיש לנו תסריט שיחה מובנה איך אנחנו מדברים עם מתעניינים, אז השאלה השנייה או השלישית שאני שואלת אנשים, זה ניסיתי כבר לקחת ייעוץ שיווקי בעבר? עכשיו למה אני שואלת את זה? גם כן אני רוצה לראות האם הבן אדם ניסה והוא מכיר מחירים, שיטות, וגם אם הוא אומר לי כן, ונגיד אם הוא אומר לי הייתי אצל מלא מאמנים נגיד, והגעתי אלייך, אליך, אז אני רוצה לשאול אותו למה זה לא עבד שם. כי אני רוצה לאתר מראש לקוחות שהם לא מתאימים לעסק. אני יכולה להגיד לך שבהגדרה של העסק שלי, אנשים שלא מתאימים זה אנשים שלא רוצים להשתנות, שלא מוכנים ליישם ושהם לא קשובים. כמובן שאני מגדירה את זה על החיובי ולא על השלילה כמו שהסברתי, אבל בגדול, אתן לך דוגמה ממישהי שמטפלת ברפואה משלימה, שהתקשרה רצתה לעבוד איתי, ואמרה לי שכבר הייתה אצל 10 יועצים מוכנים. זהו, אז קודם כל וואו, דבר ראשון, שעוד שאלה שאתה שואל אותם, אז היית אצל 10 מאמנים? לכמה זמן היית? יכול להיות שתגלה שאצל אחד הוא עושה פגישה, אצל אחד הוא פגישה, אחד רבע פגישה, אחת הוא קיבל פגישה בחינם שובר מחברה שלו, אז קודם כל אני בודקת את עומק התהליכים שהם חוו, ואז אני שואלת את השאלה הכי חשובה לנו, כי אנחנו לא רוצים להכניס לעסק אנשים שלא יתקדמו, זה למה זה לא עבד. ואז אתה יכול לראות, יכול להיות ואנשים הם מאוד ישרים בקטע הזה, אותה מטפלת אמרה לי, זה לא עבד, כי אני לא יישמתי, זה לא עבד, כי לא עשיתי שיעורי בית, ואז אתה שואל, אז למה פנית אליי? באמת, כאילו, אז למה את חושבת שכן תעשי שיעורי בית? כי כמה זמן את לא עושה, את אחת שלא עושה שיעורי בית בחיים שלך? אתה יודע, יש אנשים שלפעמים, הם מהילדות ככה, אני אגידו לך, אני תמיד זרקתי, אני תמיד לא יישמתי, יש לי מלא ידע על המחשב, יש לי ספרייה כזאת מלאה בספרי אימון וייעוץ עצמי. כאלה, אני לא רוצה אותם. אני לא רוצה אותם. אז אחת השאלות באמת הכי חשובות, זה האם היית בעבר אצל מאמנים, כמה זמן היית? ממש, תפרט לי. עוד אנשים יגידו לך, הייתי קצת. כמה זה קצת? מעט. כמה פגישות? כמה זה כמה? אני רוצה לדעת אם היית 3 עד 5 או 15-20. כי אני רוצה לדעת כמה אני יכולה לעזור. וזה בסדר גמור גם שהתהליך הזה יהיה תהליך שקוף. כלומר, אם היא שואלת לי למה את שואלת, מה זה משנה? אני עוקבת אחרי 2 והבנתי שאת יכולה להוציא אותי מהבוץ, מה אכפת לך מה הייתי? אכפת לי, כי אני רוצה לדעת איך את כתלמידה, או איך אתה כבן אדם שמתאמן, אני פחות יותר לי מתאמן, אני אומרת, אני רוצה לדעת איך אתה מול אתגרים בחיים, כשיש מישהו שנותן לך יד. כי הסאבטקסט של זה היה, שנתנו לך יד הרבה פעמים בעבר, זה לא עזר. וזה בסדר גמור להיות שקוף בהקשרים האלה, כי אנחנו רוצים לקבל לקוחות שיגיעו לתוצאות טובות, כי ההצלחה של הלקוחות שלנו, בייחוד בתחום אימון, זה הצלחה שלנו. אין מה לעשות, אנחנו לא מנותקים מהעשייה. זה תחום חיים, זה תחום שהוא בעצם דרך חיים, תמיד יש מה ללמוד בו, ותמיד יש לאן להתפתח, ותמיד מורה אחר תיקח אותך למקום אחר. נכון, מורה אחר ייקח אותך למקום אחר, אבל אם אתה תלמיד, אז אני לא רוצה לקחת ביד כאלה. אז קודם כל זה באמת ממש במנואל שלי. כאילו, אני יכולה להגיד לך שהשתי שאלות המקדימות, תספר לי על עצמך, 2 זה למה התקשרת, יענו האישו, ו3 זה זה. והאם כבר יצא לך בעבר להיות אצל מתאמנים, אם כן חוקרת אותה ממש, למה, כמה, ולמה לפי דעתך זה לא הצליח, כי בן אדם הוא המצפן של עצמו. אני סומכת על אנשים, בן אדם יודע טוב מאוד למה הוא רכש כלים, והם נשארו בארגז. במגירה, כן. אז קודם כל, אני נורא שמחה שהיית כאן היום. גם אני, תודה רבה. מעולה, תודה רבה, עדי פרבר.
תודה סיוון. ותודה רבה לצופים שלנו, להתראות. ברוכים הבאים לתוכנית המטפלים בשידור חי. כאן סיוון סניור, אני עוזרת למטפלים ברפואה משלימה להכפיל את ההכנסות שלהם בעזרת דרך מענה לשווק את עצמם. בעוד 10 דקות אנחנו נדבר על איך להתמודד עם הסיטואציה שמתקשר אליך בן אדם. הוא אומר לך שכבר היה אצל מלא מאמנים, ואתה עכשיו רוצה לגרום לו להבין שבכל זאת הוא יכול להתקדם עם התהליך שלך, וגם אתה מאמן. אז נמצא איתנו באולפן עדי פרבר. היי סיוון, שלום. נעים מאוד עדי, אתה מאמן בגישת... Different is the new better. Yes. אני מוכן לך לשמוע את הטיפ שלך. Different is the new better. אז באמת אחת מהקבוצות של אנשים שמרגישים different הם אומנים. נכון. נכון? אז תן איזשהו סיפור שהיה לך מקרה שמראה את השונות הזאת, ומה הם מתמודדים באמת אומנים. אני מאוד אשמח. איזה קשיים. קודם כל נדבר רגע על אומנים ככה באופן כללי, למה בעצם מרגישים different, למה הם בעצם מגיעים אליי לאימון. כן. קודם כל, אתה מכירה אומנים. קודם כל, הטיפוס הוא טיפוס אחר, אתה יודעת, יש להם ראש כזה, out of the box מה שנקרא. אוקיי. עכשיו, זה מתבטא גם בדברים טכניים, הסדר יום שלהם הוא שונה. זאת אומרת שאנחנו רגילים ללכת לעבודה, להתעורר ב7, להגיע לעבודה מ-9 to 5, הם לפעמים שחקנים, תקחי לדוגמה, עובדים בלילה, והיום שלהם הוא פנוי. זאת אומרת, יש גם דברים טכניים שמשפיעים על זה. כן. שזה ממש התנהלות בחיים לגמרי, שונה. ואז שואלת עצמך מה אני עושה במהלך היום, שאני פנוי גם פה.
כמובן שזה גם מתבטא בדברים רגשיים. בוא ניקח לדוגמה עניין של קבלת ביקורת, איך אנחנו מקבלים ביקורת, אכזבות למשל. את יודעת, אני חווה את זה כמאמן, את חווה את זה כיועצת שיווקית, אומנים חווים את אותו דבר אבל בפומבי, וזה כבר דורש בעצם עבודה שהיא הרבה יותר ככה צריך לעבוד עליה. אוקיי. אני אספר לך על המאמן שלי, למתאמן? כן, תן סיפור מקרה על באמת מישהו שהוא אמן, ועם איזה קושי הוא הגיע, למה זה ספציפי ככה לתחום שלו, ואיך פתרתם את זה, באמת מה היו התוצאות. מצוין. אז אני אספר לך על מתאמן שהוא מוזיקאי. אוקיי. הוא בעצם הגיע אליי דרך מתאמנת אחרת, ממדיה שונה באומנות, וכשהוא הגיע אליי, הוא כבר דיבר איתי על פרישה מהמקצוע. הוא כבר היה לגמרי מיואש. מיואש לחלוטין. למה? תראי, הוא כל הזמן הגדיר לעצמו שהוא לא מצליח. אני נוטה לדבר עם המתאמנים שלי בשפה שלהם, אז אני כל הזמן אמרתי לו, המוזיקה שמתנגדת לך בראש, זה אני לא מצליח, יודעת, ממש מוזיקה כזאת שמלווה אותו. ממש ככה, והוא כבר דיבר איתי במפגש הראשון על איך לחפש תחתונה מקצועית. אבל רגע, למה הוא רוצה לפרוש? כי הוא לא אהב יותר מוזיקה, כי הוא לא הכניס כסף. כאילו לא חי, בקיצור. היה לו מאוד קשה להתפרנס, הוא חש תסכול מאוד מאוד גדול. עכשיו תקחי את שני הפרמטרים האלה שאני מספר לך, תכניסי אותם לתוך זוגיות, עם אישה וילד ככה די צעיר. המון לחץ. המון לחץ. לא שאשתו לא מבינה אותו, שמפעילים עליו מחבושים ככה מכל הסביבה הקרובה, הוא היה ממש אסף ייאוש. הוא הגיע אליי לתהליך, בוא נגיד שהיום הבחור גילה את עצמו מחדש כמוזיקאי. אוקיי. לגמרי. רגע, אז בסופו של דבר הוא רצה לפרוש כי הוא לא התפרנס. נכון. היום הוא עובד במה שהוא אוהב. נכון? את מכירה את עולם האימון. בעצם אנשים לפעמים מגיעים לתהליך בסיבה מסוימת, אבל על הדרך הם חווים בעצם את התהליך היותר עמוק, את הרצונות האמיתיים שלהם. הוא היום מתפרנס מציפור הנפש שלו, הדבר הכי חשוב לו, הוא גם יפתחו לו בעצם כל דרכי החשיבה. הוא צריך לראות איך הוא יכול להתפרנס, ואיך הוא יכול לקדם את עצמו בדרכים שבכלל לא חשב עליהם לפני כן. רק כך סגור, אתה יודע, ואני אומן מיוסר, ואני לא מצליח להתפרנס מהמקצוע. אוקיי, אז זה מביא אותנו לאיזשהו טיפ שאתה רוצה לתת בתחום הזה? שמילא טיפ ואני אשמח לתת. כן, בין אחד שיכול לשרת אומנים שמאזינים לנו עכשיו, אנשים שרוצים להגשים את עצמם מאומנות תראי, אני בעצם מה שאני אומר למתאמנים שלי, שבאים לכל תחומי האומנות, ועד מעצבים גרפיים וכדומה, אתם אל תסתכלו על עצמכם כאומנים, עוד אומנים מיוסרים, כמו שאמרנו, שאנשים אוהבים להוסיף לעצמם ולנכס לעצמם את הטייטל הזה. זה סוג של כתר. זה נורא. אני אומר, תסתכלו על עצמכם כבעלי עסקים קטנים. את יודעת מה, בשבילם הקטנים בעצם? נכון. חברות ענק, תסתכלו על עצמכם. ואני קם בבוקר, ואני שואל את עצמי מה אני יכול לעשות היום כדי לקדם את עצמי, מה אני יכול לעשות היום כדי לייצר שיתוף פעולה, כדי לגרום לאנשים להיחשף לאומנות שלי, כדי לעשות משהו שהוא דיפרנט, כדי להיות יותר בולט בתחום שלי. אוקיי, אז בעצם השינוי פוקוס שאתה עושה בהם זה אני אומן מיוסר ואז מן הסתם אני לא מצליח, לבעצם נסתכל על עצמנו כעצמאים בכל דבר וגם לשאוף להיות שם. בטח. אוקיי, אז בעצם חלק ממה שאני שמעת ממך שבכלל בסיס האמונה זה אני לא יכול להתפרנס מהאומנות שלי. זה כאילו... זה מאוד מאוד נפוץ. איך קוראים לזה באימון שלך? זה גם פרדיגמה שמגבילה אותם. נכון. ויש לך איזשהו משהו לספר על סוג אחר של אחרים שמגיעים אליך? אחרות אחרת? יש הרבה אחרים, כי אתה יודע, אנחנו כולנו בסופו של דבר מרגישים אחרת בתקופה... בהשוואה למי או למה, כן. גם בהשוואה או בנסיבות מסוימות, אתה יודע, הנה קבוצה מעניינת, ישראלים שחיים בחו"ל. אוקיי, נכון. ואנשים שמרגישים דיפרנט, פתאום באמצע החיים, לפני זה אתה יודע, הם חיו חיים, והם לא בהכרח הרגישו אחר. עכשיו הוא זר בארץ זרה. נסיבות השתנו. לגמרי, דברים אובייקטיביים השתנו, והוא מרגיש את תחושת האחרת. רגע, זה נראה שאתה עובד בין חו"ל. נכון, תודה לה על טכנולוגיה ועל תוכנת הסקייפ, ודאי. אני עובד עם ישראלים בחו"ל, הם מרגישים שונה מהרבה סיבות. נכון. מרגישים אחרת כי השפה היא מהווה מחסום, המנטליות יוצרת איזשהו פער, הם מרגישים בודדים לרוב, וגם הרבה פעמים יש מקרים שאנשים רוצים להצליח בחו"ל, הם דווקא מתחילים במקום נמוך, משהו שגורם להרבה תסכולים. מאוד קשה, כאילו רוורס. בדיוק. כמובן שזה חיובי, כי אנחנו משקיעים כדי להגיע גבוה בהמשך, אבל
צריך לדעת להתמודד עם זה בצורה בריאה. אוקיי, אז יש לך סיפור על מישהו או מישהי שהגיעו לקליניקה, הגיעו לסקייפ עם אישו ככה מחול? כן, אני אספר לך על דווקא אימא שדיברה עם הבן שלה, ככה במשך שבועות, והתחילה מאוד מאוד לדאוג לו, אז היא בעצם קישרה בינינו והפנתה אותו אליי. כן, כן. זאת אימא בארץ, איך לא תדאג. בעצם אנחנו בשיחת סקייפ הראשונה, גיליתי בן אדם מדהים, מאוד מאוד מצליח, הוא כבר שנים חי בניו יורק, לומד, עובד, הבחור הוא גיי, שזה אגב שאלת על קהלים, זה עוד אחד מהקהלים שאני עובד איתם וקרובים לליבי גם. והבחור הוא גיי והוא לא הצליח למצוא זוגיות, והדבר הזה כל כך הפריע לו, שהעיב לו על כל ההצלחות ועל כל ההישגים שהיו לו. אז הוא דווקא היה מוצלח, מבחינתו הוא דווקא נקלט, מה שנקרא, במדינה אחרת. נכון, אבל ברמה של קשר זוגי, היה לו איזשהו מחסום. זאת אומרת, הוא כל הזמן תפס את עצמו כדיפרנט, לא כמו שאני בעצם יוצא לעולם ואומר דיפרנט תזדיינו בהתאם. הוא ככה השתדל בתוך עצמו, הוא פחד לייצר קשרים, הוא הרגיש מאוד חוסר ביטחון, מאוד ככה, עלה לו בישינות רק בגלל השפה וההבדל במנטליות, ממש ככה. ופתאום הבן אדם לא הצליח לראות את ההישגים שלו, התמקד רק ב... גם סיפרת לי עוד משהו בשיחה, אני אזכיר לך, לגבי הסיפור הזה ספציפית כן, אמרת לי שמה שהיה כל כך כואב זה שהוא חשב לסגור את כל העניינים שלו ולחזור לארץ. נכון, כן. וזה... הוא הרגיש בודד, תשמעי, הוא הרגיש בודד. אז לא, זה ממש מצוקה, לסגור את כל ההישגים ו... נכון, נכון. אז קודם כל אני אבשר לך ולצופים, את יודעת תסגור את קודם כל כולם יהיו רגועים, הבחור היום חי בניו יורק עם בן זוגו האמריקאי, וזה נפלא. עכשיו את יודעת, גם ניקח את זה ברמה מובהק, כי יחסים באים והולכים, וזה לא בהכרח הדבר הכי מרגש פה. מה שאותי רגש, זה שהבחור למד להתגבר על החסמים שלו. זאת אומרת, גם עם מערכת יחסים, אני פעם אחת שדיברתי וזה היה בפסח והכל בסדר, אבל יש לו היום את היכולות לדעת לצאת, קודם כל להבין שהדיפרנט זה נפלא, מה זה להיות זר במדינה אחרת? זה סקסי, נכון? זה מסקרן, זה תיירים, מה? מבטא, ברור, ברגע שאנחנו רואים את זה, זה בדיוק הנקודה, שאנחנו רואים שהאחר שבתוכנו הוא היתרון, אז אנחנו מביאים את עצמנו לידי ביטוי. תלוי איך את ממתגת את האחרת שבתוכך. אני ממתגת את האחרת. לא, אני אהבתי את זה. תלוי איך אנחנו ממתגים את האחר שבתוכך. ודאי. שזה כמובן משליך, איך אנחנו תופסים את עצמנו, ועל איך אנחנו בעצם יוצאים לפעולה. אוקיי. טוב, אז עדי, תספר לצופים איפה מוצאים אותך. טוב, אני אשמח אם תכנסו לאתר הבית שלי, ב-dib.coil, D כמו דרך, I כמו IL, ו-B כמו בחירה, כי בעצם לכולנו יש זכות בחירה לאיך אנחנו נחיה את החיים שלנו. D-I-B-C-O-I-L. נכון. אוקיי. יש גם בפייסבוק. וגם בגוגל, וגם ביוטיוב. והאמת היא שאת עדי פאבר, תמצאו בכל מקום, כי כשאני רק הכרתי אותו, זה היה כאילו הרבה לינקים למצוא אותו. תודה, סיוון, תודה. אז מבחינת הימצאות אין שום בעיה. ובאמת אתה נתת לי שאלה סופר מאתגרת בקטע השיווקי, אז זו שאלה שעולה להמון מאמנים מטפלים, כל מי שנותן שירות, בכל מיני דברים, בייחוד ענייני נפשות ורגשות. אז באמת השאלה שלך הייתה, מה קורה כשמישהו מתקשר אליי בטלפון, הוא מעוניין באימון, אבל הוא כבר היה אצל מאמנים אחרים בעבר, מה אני יכול להגיד לו שהוא יבין שפה זה אחרת, שכאן אני כן יכול לעזור לו. אז מעבר לזה שיש לך את היתרון העצום שדיפרנט is new better, אז כל מי שמרגיש דיפרנט בכל מקרה כבר יש לך אליו יותר גישה. אבל מה שחשוב לי להגיד על זה, שכשמישהו שואל עיקרון, השאלה הזאת, הייתי כבר אצל מאמנים אחרים, אתה חושב שיעזור לי, האמת היא שזו שאלה שאתה צריך לשאול אותם. בעצם כשיש לנו תסריט שיחה מובנה, איך אנחנו מדברים עם מתעניינים, אז השאלה השנייה או השלישית שאני שואלת אנשים, זה ניסית כבר לקחת ייעוץ שיווקי בעבר? עכשיו למה אני שואלת את זה? גם כי אני רוצה לראות האם הבן אדם ניסה והוא מכיר מחירים, שיטות, וגם אם הוא אומר לי כן, ונגיד אם הוא אומר לי הייתי אצל מלא מאמנים נגיד, והגעתי אליך, אז אני רוצה לשאול אותו למה זה לא עבד שם. כי אני רוצה לאתר מראש לקוחות שהם לא מתאימים לעסק. אני יכולה להגיד לך שבהגדרה של העסק שלי, אנשים שלא מתאימים לזה, אנשים שלא רוצים להשתנות, שלא מוכנים ליישם ושהם לא קשובים. כמובן שאני מגדירה את זה על החיובי ולא על השלילה כמו שהסברתי, אבל בגדול, אתן לך דוגמה ממישהי שמטפלת ברפואה משלימה, שהתקשרה רצתה לעבוד איתי, ואמרה לי שכבר הייתה אצל 10 יועצים לפניי.
טוב, אז קודם כל וואו, דבר ראשון, שעוד שאלה ששואל אותם, היית אצל 10 מאמנים, לכמה זמן היית? יכול להיות שתגלה שאצל אחד הוא עושה פגישה, אצל אחד הוא פגישה, אחד רבע פגישה, אחת הוא קיבל פגישה בחינם שובר מחברה שלו, אז קודם כל אני בודקת את עומק התהליכים שהם חוו, ואז אני שואלת את השאלה הכי חשובה לנו, כי אנחנו לא רוצים להכניס לעסק אנשים שלא יתקדמו, זה למה זה לא עבד. ואז אתה יכול לראות, יכול להיות ואנשים הם מאוד ישרים בקטע, זה אותה מטפלת אמרה לי, זה לא עבד, כי אני לא יישמתי, זה לא עבד, כי לא עשיתי שיעורי בית, ואז אתה שואל, אז למה אתה פנית אליי? באמת, כאילו, אז למה הייתי חושבת שכן תעשי שיעורי בית, כי כמה זמן את לא עושה, את אחת שלא עושה שיעורי בית בחיים שלך, אתה יודע, יש אנשים שלפעמים, אני מהילדות ככה, אני אגידו לך, אני תמיד זרקתי, אני תמיד לא יישמתי, יש לי מלא ידע על המחשב, יש לי ספרייה כזאת מלאה בספרי אימון וייעוץ עצמי. אוקיי, אני לא רוצה אותם. אז אחת השאלות באמת הכי חשובות זה האם היית? אם היית בעבר אצל מאמנים, כמה זמן היית? ממש לא, תפרט לי. עוד אנשים יגידו לך, הייתי קצת. כמה זה קצת? מעט. כמה פגישות? כמה זה כמה? אני רוצה לדעת אם היית 3 עד 5 או 15-20. כי אני רוצה לדעת כמה אני יכולה לעזור. וזה בסדר גמור גם שהתהליך הזה יהיה תהליך שקוף. כלומר, אם מישהו אותי, למה את שואלת, מה זה משנה? אני עוקבת אחרי 2 והבנתי שאת יכולה להוציא אותי מהבוץ, מה אכפת לך מה הייתי? אכפת לי, כי אני רוצה לדעת איך את כתלמידה, או איך את כבנאדם שמתאמן, אני פחות יותר מתאמן, אני אומרת, אני רוצה לדעת איך אתה מול אתגרים בחיים, כשיש מישהו שנותן לך יד. כי הסאבטקסט של זה היה, שנתנו לך יד הרבה פעמים בעבר, זה לא עזר. וזה בסדר גמור להיות שקוף בהקשרים האלה, כי אנחנו רוצים לקבל לקוחות שיגיעו לתוצאות טובות, כי ההצלחה של הלקוחות שלנו, בייחוד בתחום אימון, זה הצלחה שלנו. אין מה לעשות, אנחנו לא מנותקים מהעשייה. זה בתחום חיים, זה תחום שהוא בעצם דרך חיים, תמיד יש מה ללמוד בו, ותמיד יש לאן להתפתח, ותמיד מורה אחר ייקח אותך למקום אחר. נכון, מורה אחר ייקח אותך למקום אחר, אבל אם אתה תלמיד, אז אני לא רוצה לקחת ביד כאלה. אז קודם כל, זה באמת ממש במנואל שלי. כאילו, אני יכולה להגיד לך שהשתי שאלות המקדימות, תספר לי על עצמך, 2 זה למה התקשרת, יענו האישו, ו3 זה. האם כבר יצא לך בעבר להיות אצל מתאמנים, אם כן חוקרת אותה ממש, למה, כמה, ולמה לפי דעתך זה לא הצליח, כי בן אדם הוא המצפן של עצמו. אני סומכת על אנשים, בן אדם יודע טוב מאוד למה הוא רכש כלים, והם נשארו בעגה. מדירה. כן, אז קודם כל, אני נורא שמחה שהיית כאן היום. גם אני, תודה רבה. נהניתי לגמרי. מעולה, תודה רבה, עדי פרבר. תודה סליחה. ותודה רבה לצופים שלנו, להתראות.